שלום לכולם. עם השיבה למעין שגרת קורונה ופתיחת המסעדות, ישנה שאלה שראוי לדון בה, וזה ביחס למתן, מה שנקרא טיפ בלעז או תשר בעברית, למלצרים בסוף הסעודה במסעדה. והאם זה שונה במקרה של מסעדה ממקרה של מלצר באולם אירועים, בחתונה שאתה משתתף בה, והאם זה שונה או דומה למתן טיפ לשליח פיצה שמגיע הביתה, או כל מעשה שליחות כזה או אחר. אז ראשית כל, ענייני הנתינת טיפ במסעדה, צריך לדעת שההלכה מפורשת בחושן משפט בסימן שין למד א', ישנו סימן שלם שהכותרת שלו זה הלכות שכירות פועלים, שין למד א', הסוחר פועלים ינהג עמהם כמנהג המדינה. וככה כותב השולחן ערוך, מקום שנהגו לזון, יזון, לספק בגרוגרות או בתמרים, וכיוצא בהם יספק הכל כמנהג המדינה. זאת אומרת, המדד המרכזי הוא מה נוהגים באותו מקום. הנושא שמנהג המדינה יקבל בעזרת השם בהמשך פינה בשל עצמו. אבל לענייננו כרגע צריך לדעת שאם המנהג במקום, בארץ ישראל, במדינה הזאת, במקומות האלה שאנחנו נכנסים אליהם עכשיו, אדם שנכנס למסעדה בעצם מקבל על עצמו את מנהג אותו מקום. והמנהג הוא לתת תשר למלצר, אז גם אתה מחויב על פי דין לתת לו את הטיפ המגיע לו. זה בהלכות חושן משפט בסימן שינה מד' א'. אבל אני מצאתי עוד מקור מעניין מאוד בספר החינוך, כאשר הוא מדבר על מצווה שהיא לכאורה לא שייכת לזמננו, מצווה תף פי ב', וזו מצוות הענקה, שמצווה מן התורה, כאשר משחררים עבד עברי לחירות, מלבד מה שנותנים לו מזכורת, מלבד מה שנותנים, מה שחייבים לו, יש מצווה להעניק לו מן הטוב שהשם נתן לך. בסוף המצווה הזאת, כותב ספר החינוך כך, מכל מקום, אף בזמן הזה, ישמע חכם ויוסיף לכך, שאם שכר אחד מבני ישראל ועבדו זמן מרובה, או אפילו מועט, שיעניק לו בצאתו מאמו מאשר ברכו השם. יש עניין, כותב ספר החינוך, לתת יותר ממה שאתה מחויב אליו. למה? לכאורה, הוא מקבל את שכרו. למה לתת לו מעבר? אז צריך לדעת שיש שני עניינים כאשר סוחרים אדם לעבודה. יש את עצם העובדה שהוא עובד בשבילך, ו... לזה אתה נותן לו משכורת בסוף העבודה שלך. ויש מצווה ביומות כן שכרו, וכן לזה הדרך. ויש עוד עניין. יש עניין שהאדם הזה בעצם שיאבד את חירותו לפרק זמן מסוים למענך. והוא בעצם קצת מזכיר את עצמו לעבד לפניך. על הנקודה הזאת, נקודת העובדה שהוא מוותר על חירותו, יש מקום לתת לו גם משהו. ולכן יש מצוות הענקה. אנחנו נותנים לו את השכר תמורת העבודה, ועוד משהו תמורת העובדה שהוא הסכים בעצם להיות לפרק זמן מסוים מעין עבד שלנו. וזאת מצוות הענקה, וזה עוד מקור לחובה לתת תשר למלצר בסוף הסעודה במסעדה, כיוון שזה מנהג המדינה, וכמו שראינו בשורש במקור, מצוות הענקה, ולכן זו חובה גמורה מדיני חושן משפט. מה שאין כן במלצר שמשרת אותך באולם אירועים. המלצר באולם אירועים הוא לא עובד אצלך. המלצר באולם האירועים עובד אצל בעל השמחה. בעל השמחה יהיה מחויב לתת לו תשר בסוף החתונה או בסוף האירוע. אבל אתה אורח של בעל הסעודה, אורח של בעל השמחה, אתה לא מחויב לתת לו. אתה רוצה לתת, תבוא עליך ברכה טוב, אבל אין פה חובה הלכתית. ובדומה לכך, גם שליח פיצה, שליחיות מסוגים אחרים, שבהם אין מנהג מדינה קבוע. הרוצה לתת, ייתן. אבל מצד החובה בדיני חושן משפט, אין חובה כזאת. לסיכום, טיפ, תשר במסעדה, חובה בדיני חושן משפט, אבל באולם אירועים או לשליחות כזאת או אחרת, אין חובה, והרוצה לתת, ייתן. עד כאן להפעם, שיהיה יום טוב לכולם.